רג'י, מה שלומך? בסדר, תודה, מה נשמע, מה שלומך? נפלא? כשמדברים על האור, הכל נפלא. לגמרי. רג'י, אצלך הפנים הם רק קצה הקרחון. כשאת מסתכלת על בעיות אסתטיות כמו אקנה, פיגמנטציה ועוד, בעצם דרכן הצוללת לתוך הגוף והנפש ומגיעה למקור הבעיות. נכון? לגמרי, ממש ככה. אנחנו יודעים שהטיפול באור הפנים, עם כל הנגעים שיש, אם זה אקנה, אם זה פיגמנטציה, בעצם אנחנו בתחום הקוסמטיקה נותנים שיפור מאוד יפה, הלקוחות ככה מגיעים עם שיפור, מגיעים עם הקלות, עם הקלה במצב, אך לצערי, העניין של הסטרס הנפשי והחוסר איזון הורמונלי, זה בעצם מה שיוצר גלים, ולפעמים הן מתחילות איזשהו תהליך, ואז חוות איזשהו משבר, שגורם לאור שוב להתפרץ, ולאקנה בעצם לפרוץ. רק כמה מילים באמת על העניין של הגורמים של האקנה, אנחנו באמת יודעים שיש גורמים מאוד עיקריים, שזה סטרס נפשי, וזה חוסר איזון הורמונלי, שבעצם כתוצאה מזה בעצם יש הופעה של כל מיני נגעים באור. עכשיו, אני ככה, עם העבודה שלי, אני כל הזמן שואלת שאלות, מנסה להבין, הרי מי מאיתנו לא חווה סטרס נפשי, במיוחד בתקופה האחרונה? מי מאיתנו לא באיזשהו שלב בחיים עובר חוסר איזון הורמונלי, אם זה גיל העשרה, הריונות, גיל מעבר, אבל לא כולם מייצרים פיצונים. אקנה. בדיוק, נכון. לא כולם. אז למה דווקא הם? בדיוק, אז אני התחלתי לשאול את עצמי שאלות, ובנוסף, גם המראה של האור, גם המראה של הפצעים, למה אצל חלק זה מופיע בסנטר, אצל חלק זה מופיע במצח? זאת אומרת, זה הפריע לי שאני חסר לי ידע, רציתי לדעת מעבר. ולכן בעצם אני ככה חיפשתי, ומצאתי בעצם את השיטה של דוקטור נאדר בוטו, שהיא שיטה שהיא נקראת רפואה אינטגרטיבית מאחדת, ודרכה אני בעצם עושה טיפול יותר לעומק. שמה, תספרי לנו קצת על הטיפול הזה. אז זהו, העיקרון המאוד מאוד חשוב בשיטה הזאת, שבעצם אומרת שכל מצב פיזיולוגי שקורה לנו בגוף, אם זה כאב, אם זה מחלה, אם זה פצעים, אם זה פיגמנטציה, יש מאחורי זה שני מצבים. מצב ראשון, שזה משבר שלא קיבלנו אותו, לא עיכלנו, ככה אפילו הדחקנו אותו. והמצב השני זה שהחיוניות שלנו עם השנים הולכת ויורדת. ואז האיבר הראשון שיפגע זה אותו איבר שקשור לאותו משבר שאני עברתי בעבר. זאת אומרת שלכל משבר יש איבר, מקושר. ממש, את יודעת, הגוף שלנו הוא כמו מפה. לכל משבר יש לו את האיבר שהוא מתחבר אליו. אז איך את מגיעה לשורש הבעיה? השורש בעצם, מה שאני עושה, זה קודם כל מאוד חשוב, זה השיחות. השיחה עם המטופלת, זה לשבת איתה, זה לעבור על כל התחנות בחיים שלה, להבין את המשברים, להבין את האופי של מה שהיא עברה בחיים, ולראות את המצב הזה יחד עם הנגע הפיזיולוגי שקרה לה, ובעצם כתוצאה מזה אני מחברת את שני הדברים, וככה אנחנו בעצם עושים עבודה מאוד מאוד מעמיקה, וזה נדרש מהמטופלת מאוד ככה להסכים לעבור את התהליך הזה. בדיוק, כי זה לא פשוט. כן, אז איך את בעצם מחזקת את מה שאיבד חיוניות? איך את מחזקת? דוגמה? אז זהו, החיזוק הזה, יפה שאת שואלת, כי החיזוק הזה הוא לא רק מתבצע פיזית, זה גם חיזוק שמתבצע נפשית. זה לעבור על המשברים, להבין למה היא חובה את המשברים האלה, הרי זה לא סתם. בדרך כלל, אני גם תכף אתן דוגמה, בדרך כלל זה אופי מסוים של משבר שהיא עוברת אותו בחיים, וזה מה שבעצם קורה למצב הפיזיולוגי. עכשיו, איך אני בעצם מחזקת? יש לנו כל מיני כלים. חלק זה באמת פעילות גופנית, פעילות אירובית, אנאירובית. אנחנו יודעים שהאירובית היא ככה פורקת סטרס, והאנאירובית היא ככה מחזקת את הגוף. בעוד גם אני משלבת תזונה שמזינה את הגוף, ולא רק לאכול בשביל לאכול, אלא באמת להזין את התאים. וגם אני אגיד עוד יותר, אנחנו שמים דגש מאוד מאוד חשוב על העניין של לחזק את האיבר עצמו. אם ניקח דוגמה העור שלנו, אז אני אתן לה ממש תזונה שתחזק את העור שלה, וככה לגבי דוגמה שרציתי לתת, הייתה לי בחורה שבסביבת הגיל 16-17, שהרבה זמן התמודדה עם אקנה, ובאמת בשיטה הקלאסית של חומרים, ובאמת קיבלה שיפור מאוד מאוד יפה, אבל כל טריגר קטן, זה היה מקפיץ שוב את המצב. כאשר התחלנו לדבר ולקחת את הטיפול יותר לעומק, הבנו שכל המשברים שהיא עברה,
קשורים לביטוי עצמי שלה. וגם הנגעים שאני מסתכלת, רוב הנגעים הם באמת התרכזו באזור הזה. שזה אזור ביטוי עצמי? בדיוק. זה המרכז, בעצם המרכז החמישי, שהוא מדבר על ביטוי עצמי. ושצללתי איתה לאופי המשברים, ראיתי איך שכל החיים שלה, זה היה מול ההורים, מול החברים, מול המורה, שהיא לא יכולה לבטא את הקול שלה. וכיום זה גם מול המערכת שהיא נמצאת במשרד, כאילו... ומה קרה לה כשהפלת לה את האסימון? התחלנו לעשות עבודה, התחלתי לחזק אותה, התחלתי להגיד לה, תראי איזה יופי, יש לך אקנה. אם לא היה לך אקנה, לא היית מתמודדת עם זה, לא היית פותרת את זה. ובאמת, ברגע שהיא הבינה את זה, לאט לאט, שלב ושלב, אני פשוט מחזקת אותה, אני מלווה אותה, וזו עבודה שבאמת, זה תהליך, אין פה עניין של הוקוס פוקוס, זה לא קורה בחודש ולא חודשיים, זו עבודה באמת מעמיקה. אבל באמת לפעמים, כשאתה מבין מה הייתה הבעיה, פתאום נפתח לך משהו. זה קסם כזה. לגמרי, ואני כאן רוצה להוסיף, העניין של החומרים הפעילים, אני מאוד מאוד אוהבת לשלב בטיפול שלי, כי זה נותן לי קודם כל את השיפור, שהמטופלת רואה, וואו, איך האור שלי נראה, יש לה מוטיבציה להתקדם, לטפל, להסתכל יותר פנימה, זאת אומרת, זה השילוב. הרי את קוסמטיקאית קודם כל, בדיוק. נכון? עוד לפני הכל, והרבה שנים את קוסמטיקאית, אז כל קוסמטיקאית נותנת את החומרים ואת הטיפולים, ואת עם זה משלבת גם גישה שהיא יותר הוליסטית, שמטפלת בשורש. בדיוק, אבל זה מעבר, זה באמת להראות למטופלת שהיא יכולה, ברגע שהיא נכנסת לתהליך, היא מתחייבת לתהליך, הרי בסופו של דבר זה 100% אחריות שלה, זה הגוף שלה. את יודעת, אנחנו בתור קוסמטיקאיות נותנות להם את כל הכלים, את כל הידע, אבל אם הם לא יישמו את זה בפועל, שום דבר לא יקרה. אז אני באמת מלווה אותם כבר בא לי לעבור איזה פירוק נפשי אצלך, וגם אצל ליאורה, טיפול רפלקסולוגי, זה תמיד מפתה, ותודה רג'י. באהבה.